אומר המדרש, הפסוק זה, חידוש יפה, זה... זה גם הרגש שלו. אומר המדרש, על פסוק אחרי מות שני בני אהרון, כיוון שמע איוב מיתת שני בני אהרון, אמר, איוב, אמר ככה, אף לזאת יחרד ליבי. איוב, שומע שני מיתת בני אהרון, הוא אומר, אף לזאת יחרד ליבי. חז"ל אמרו, כי איוב נידון, הרי שלושה יועצים היו לפרעה, נכון? איוב, בלעם ויתרו. איוב, כיוון ששתק, נכון? נידון ביסורים, יפה מאוד, נידון ביסורים, נכון? למה? למה? כיוון שהוא שמע את פרעה, אומר שכל הבנים הילוד, היורן השליך אותו, שתק. לא מחה בכך. יכול להגיד, שמע, פרעה, אחרי הכל, זה ילדים, דובר פה בילדים, מה, עזוב, תעזוב אותך, מה? שתקת? נענש על זה. נידון ביסורים. והנה, על חטאתם שנדב ואביהו, היו משה ואהרון מלכים בדרך. וידום אהרון. ונדב ואביהו אחריהם. שואלים מתי הם ילכו והם החליפו אותם. וכל ישראל אחריהם. נדב, הולך משה ואהרון, נדב ואביהו, וכל ישראל מאחוריהם, אחרי ארבעתם, מה שנקרא. אמר לו נדב לאביהו, מתי ימותו שני זקנים הללו? ואני ואתה נניג את הדור. ככה זה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, נראה מי קובר את מי. נראה מי קובר את מי. ככה אתם חושבים? נראה מי קובר את מי. יש פה קושיה. אם נדב אמר זאת... למה רק הוא? למה מת נדב? למה נדב? למה נדב שביעו? סליחה. אם נדב דיבר... שהוא שתק. למה נדב שביעו? כי הוא מצא חן בעיניו משהו. אלא... מכאן לומדים שמי שומע דבר רע ואינו מוחה כהודעה והוא שותק, ראוי גם הוא לעונש. זה כמו הודעה, ראוי גם הוא לעונש. לכן ששמע איוב על שתי מיתת בני אהרון, מה הוא שמע? שאביהו נענש בגלל שהוא שתק, שנדב דיבר ולא מחה? אמר יואו יואו, מה מחכה לי? על זאת יחרד ליבי ששמעתי שפרעה רוצה עושה את הגזירה ולא מחיתי? וואי, גם לי מגיע עונש. בגלל ששמעתי אצל פרעה. מה הוא יכול לעשות? פרעה, שמע, כבוד המלך, להגיד לו בעדינות, אבל להגיד לו למחוא, תמחה בזה, אל תשתוק. אתה שומע כאילו... יתרו אמר לו לבטל את הגזרה? לא, יתרו ברח. לא. יתרו ברח. בלעם היה יוזם. יתרו ברח, יתרו ברח, יתרו על הגדולה. כן. יתרו על הגדולה. איוב שתק, נדון ביסורים. אבל איוב פחות להגיד לו, תשמע, מה זה מחבל? לא, תשמע, אני מוחה בך, לא. לא, תשמע, פרעה, אחרי הכל, תרש, כאילו, אל תשתוק. אמר איוב, בגלל ששתקתי? וואי, מה מחכה לי על מה ש... שתקתי. בגלל משני מיתת אהרון, מה קשור? משתי מזה. טוב, בואו נגיד עוד זה משהו קטן. ויש איש בית ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יאכל כל דם ונתתי פניי בנפש האוכלת את דם והכרעתי אותם מקרב עמה. כן, יש פה איסור של אכילת חלב, איסור אכיל הדם, ועל זה הדרך. מדוע צריך להבין, קודם כל הפסוק מדבר על איסור אכילת דם. שואלים שם, הפסוק הזה מדבר, נכון? אשר יאכל כל דם, מה? צריך להבין מדוע הפסוק זה מדבר באיסור אכילת דם. למה דווקא אכילת דם? מה נאמר הפסוק הזה? והכרעתי. ואילו לגבי אכילת חלב בפרשות הראשונות של ויקרא, כתוב ונכרתה הנפש. הפסוק על דם נאמר והכרעתי, ועל אכילת חלב נאמר ונכרתה הנפש. מסביר למשך חוכמה ככה, כיוון חלב הוא טעים, החלב עצמו הוא טעים, ואדם אוכל אותו לתיאבון, הוא טעים,
חלב הוא, הוא טעם, טעים, לא כמו דם. דם, פשוט, פשוט טעם, תצא לו טעם דם, מגעיל, יחסה, נכון? אדם מועס בדם. חלב הוא טעים. לכן על חלב, אדם, אדם אוכל אותו יבוא, לכן על חבל, חלב הנאמר, ונחרטה. היינו, מה זה, מה זה נחרטה? אבל מעצמה. בלי, בלי לייחס לה את העונש לגבי הקדוש ברוך הוא. עזוב, זה תקרת לבד. ואילו לגבי דם, נפשו של אדם קצה בו, יחסה. דם הוא מאוס. עזוב, עזוב דם. תשאיר דם כמה שעות, הוא גם מסריח. הוא מסריח, נכון? דם מסריח, יחסה. עכשיו, כשאדם אוכל דם, זה לתאבון? זה לחיס. עליו נאמר, הקדוש אומר, והחרטתי. אני בעצמי. אני אחרי טוב בעצמי, בדיוק. למה? כי הוא לא עושה את זה בשביל עכשיו ש... איך אומרים? לתאבון. תאווה, משהו. תאווה, בדיוק. טעים לו, איזה טעים הדם הזה. זה כדי לחיס. אתה עושה לחריס? אני אחרי אותך על זה. עוד משהו, יש עוד 9 דקות.